אנחנו נמצאים כרגע באירוע זירה של נפילת טיל פגיעה ישירה בין בניינים. הרס רב במקום, בניינים מעורבים נפגעו, הרס לכלי רכב. לוחמי האש ביחד עם כוחות ההצלה פועלים במקום בשעה זו לחילוץ ופינוי הנפגעים. כיבוי האש, מדובר בנפילה של טיל אחד. אנחנו כרגע עובדים עם כוחות חבלה, סורקים את האזור ומאבטחים אותו על מנת לטפל באירוע כמה שיותר מהר. Je vais te faire voir un petit peu.